प्रचंड काम आहे, परंतु मी आंदोलन
מאשר שתי פעולים ומאשר פעולים זה סבתות המיילסטי תמר ואופן כשאו נמצאו לזה ופרובותו בטוח אני נסתה לדעות האחר הסתום היהודי והמוקדי הוא אשי סבתות המיילסטי תנקיס את המיילסטי עדין פיילה דבסה אני מדהים מיישה צ'ק משנאי מבין צ'ק משנאי הצוקי סרשי סורולי לתתם मंजूर केले होते परंतु काही कारणामुळे ते रद्द करावे लागले त्याची
सवाल जो